יאללה. טוב. אז ככה, תודה לכל החברים. אנחנו נתחיל בעצם את הוובינר שקראתי לו ככה טפו טפו טפו. לי היא עורכת דין מדהימה שמומחית להסכמים משפטיים, ואני באופן אישי נפגשתי איתה ועם איתי בעצם, לראות. כדי שתלווה אותנו בתהליך של בעצם כל הסידורים המשפטיים בתוך הסכמי ממון, צוואות, ייפויי כוח וכל הדברים שהיא בעצם תדבר עליהם עכשיו ותסביר. בעצם בחוויה שלנו זה הבנתי בתוך התהליך כזה זה משמעותי להסדיר את כל הנושאים האלה בעצם לכל אדם, כי בסופו של דבר דברים יכולים לקרות כל אחד בכל סטטוס, בטח שאנחנו רואים את זה בתקופה הזאת, ו... ובסוף צריך להסדיר את התהליכים האלה משפטית, כדי גם להגן על עצמנו וגם לאפשר בעצם על כל מקרה שלא יהיה, שהכל יהיה נגיש ומוסדר, ויהיה אפשר בעצם מבחינת החוק להוביל את המהליך. שוב, אני סתם אומרת בכמה כותרות והיא תסביר את הכל. אני חושבת שאני אגיד ככה באמת במילה לי, זו סוגיה שהיא באמת מאוד מורכבת, כי מתעסקים גם בנושאים כספיים וגם באסונות וגם בהמון המון דברים שהם באמת מאוד מאוד רגישים ומורכבים, ואם אני לא אהיה יותר ואם הוא לא יהיה יותר, ומי יטפל בילדים ומה יהיה ביום שאחרי ומי ייגע בחשבון, ומה יקרה אם יהיה פרק ב' למישהו מאיתנו וייכנס עוד מישהו לתוך המעגל הזה, ומה יקרה עם הילדים בימים כאלה, ויש כל מיני דברים שצריך לדבר עליהם ולהערך עליהם כל עוד אנחנו ככה גם בריאים וגם בטוב או גם במערכת יחסים שהיא טובה ובריאה, וחשוב להסדיר את זה בכל גיל ובכל סטטוס. וגם בהקשר בעצם של מן הסתם בכובע שלי, של עולם הנדל"ן, אז בסופו של דבר אני גם רואה שאנשים מובילים עסקאות ועושים עסקאות ולפעמים נערכים לסיטואציה הזאת גם בחו"ל, וצריך לראות שהדברים האלה גם מוסדרים במקרים האלה. ולראות שבעצם אם חתמתי על הסכם או חתמתי על חוזה בחו"ל, שהדברים בעצם מוסדרים גם במקרים כאלה, ושיהיה אפשר להגיע גם לכספים וגם לנכסים בכל מקרה ובכל סיטואציה שלא תהיה. אז תכף, אז לי תציג את עצמה, ואני כן אגיד באופן רשמי שאנחנו מניחים את כל הטפו טפו טפו בצד ואת כל החמסה חמסה, ופשוט אומרים את הדברים כמו שהם, וזה לא יהיה חס וחלילה נבואה לעתיד, אלא פשוט הערכות אחראית שכולנו עושים כמו שאנחנו עושים חסכונות או כל דבר אחר. תודה לי שאת מצטרפת טוב, אלינו אז קודם כל, ומתארחת. תודה על הפתיח, ובכלל תודה על הבמה לדבר על הדברים האלה, כי באמת, כמו שאמרת, זה מסוג הדברים שאנחנו אפילו לא מצליחים, זה כל כך נורא, שאנחנו אפילו לא מצליחים לדמיין את זה, אז בטח שלא להיערך לזה. אבל מה לעשות שבאמת לפעמים החיים מפתיעים אותנו, ולחיים יש קצב משלהם, ואנחנו יכולים לתכנן תוכניות, אבל בסוף כל אחד מאיתנו בא עם איזשהו תאריך מסוים, וכל אחד יש לו איזשהו מה שעתיד להיות לו, אנחנו לא יודעים מה יהיה, אבל מה שאנחנו כן יכולים לעשות, זה במקום שאנחנו נמצא את עצמנו מופתעים בסיטואציה שהיא באמת כל כך קשה וכל כך מורכבת, גם עבורנו שאנחנו חווים את הדבר הזה, וגם עבור המשפחות שלנו, שזה אגב לא פחות חשוב, הרבה פעמים בין אם זה, כשאנחנו נתחיל את הוובינר, אז אנחנו תכף נדבר גם על הדברים עצמם, אבל חלק מהרעיון והרציונל של לערוך את המסמכים האלה, זה גם בשביל להקל על המשפחות שלנו, כדי שבסיטואציה הכל כך קשה הזאת, שיתרכזו רק בעצמם, להמשיך לעבוד, להמשיך לתפקד, להמשיך להיות בסדר, שיוכלו לטפל גם בנו, ושלא יצטרכו לטפל בבירוקרטיה. זה בדיוק המטרה. ובעצם החוק נתן היום כל מיני מתנות, ששוב אני אדבר על זה בהמשך,
שזה באמת פשוט חבל לא לעשות את זה מבעוד מועד, כי אם לא נעשה את זה מבעוד מועד, אחר כך זה פשוט כבר מאוחר מדי. אז אנחנו פשוט נתחיל. רגע, קרה פה. אוקיי, אז כמו שאמרתי, רגע אני רק מקטינה את זה פה. אורית, אם יש לך שאלות או את רוצה לעצור אותי, אז תרגישי חופשי, אני לא רואה אתכם, אז אני רק שומעת. אז בעצם כמו שאמרתי, מה שאנחנו הולכים לדבר עליו היום בוובינר זה איך אנחנו נערכים למקרה של אסון משפחתי. והדברים שאנחנו הולכים לדבר עליהם זה ייפוי כוח מתמשך, צוואות, הסכמי ממון ואפוטרופסות לקטינים. אז קצת עליי, שתדעו מי מרצה בפניכם. אז אני לי צור, אני עורכת דין, אני בת 37, אני בת זוג ליהודה, יש לי ילדה בת 6, ילד בן 4 ועוד ילד בן 2. הלכתי ללמוד משפטים כי תמיד אני הייתי זאתי שהיו באים אליה בצעירותי לפתור בעיות, תמיד אני הייתי הבורר, ומאוד אהבתי את הפוזיציה הזאת, וידעתי תמיד שכשאני אגדל רציתי שיהיה לי את הכלים באמת לעזור לאנשים פרקטית ותכלס בחיים שלהם. וכשנכנסתי בשערי האוניברסיטה ידעתי שאני לא מעוניינת להגדיל לאף אחד את הכיס, וידעתי ישר על ההתחלה שהדבר שאני רוצה לעשות זה לא תאגידים ולא חוזים ולא מקרקעין, אלא הדבר שרציתי באמת לעשות זה לעסוק בדיני נפשות, ובאמת ככה היה. את ההכשרה המקצועית שלי עשיתי באפוטרופוס הכללי במחלקת עזבונות לטובת המדינה, אחר כך עבדתי במשרד פרטי עוד 4 שנים שמתעסק בעיקר בדיני משפחה, עשינו הכל מהכל, גירושין, צוואות, אפוטרופסות, ייפוי כוח מתמשך, you name it, באמת עשינו הכל. ובשנתיים האחרונות אני יצאתי לעצמאות, יש לי משרד משלי עם עוד 2 בנות, ואני מתעסקת בעיקר בהסכמים משפחתיים. כל מה שקשור למשפחה ולהסכמים אני עושה, אני לא עושה בתי משפט, וזהו, החזון שלי זה באמת להנגיש כמה שיותר את הידע הזה, ולעשות הרצאות ולגרום גם לאנשים להבין. הרבה פעמים כל מה שקשור לצוואות, ייפוי כוח מתמשך וכל הדברים האלה, זה מתקשר בהכרח לאנשים מבוגרים. תמיד אנשים אומרים לי, אני עוד צעיר, מה, זה לא קשור אליי. אבל זה בהחלט קשור גם לאנשים צעירים וגם זוגות צעירים שיש להם ילדים קטינים, זה סופר חשוב. אז החזון שלי זה באמת פשוט שאנשים ידעו מה הם עושים עם זה אחר כך, זה כבר כל אחד החלטה שלו, אבל אני מפיצה את הידע הלאה. אז שאלה ככה די קידבק, מי אוהב בירוקרטיה? למרות שאולי אני יכולה לפתוח את הרמקולים, למרות שהייתי בטוחה, אני בטוחה שכולכם טענו לי שאף אחד לא אוהב בירוקרטיה, ואף אחד לא אוהב בירוקרטיה גם שהיא תופסת אותו ברגעים הכי הכי קשים שלו. כשאתם עסוקים להתאבל, או שאתם עסוקים בלטפל שנייה באיזשהו מקרה רפואי שקרה למישהו מהמשפחה שלכם, תאמינו לי, מניסיון וממה שאני רואה אצל לקוחות, הדבר האחרון שאתם רוצים להתעסק בו, זה עם איזשהו פקיד שעכשיו רוצה לעשות לכם חיים קשים. אז לפני שאנחנו נצלול, אני רק רוצה לשאול אתכם מה אתם רואים בתמונה, ואני גם מענה. מה שאפשר לראות פה זה פאזל, שאני רוצה שאת התמונה הזאת אתם תיקחו איתכם לאורך כל הוובינר, ושזה יישב לכם בראש, כי מבחינתי מי שלא עורך עבורו את הסוג הסכמים שאנחנו תכף נדבר עליהם, הוא משול לאותו פאזל. יש איזשהו חלק בחיים שלו שהוא לא שלם, שהוא לא סגור, שצריך לטפל בו. אז קחו את זה ככה איתכם לאורך הוובינר. אז בואו נדבר רגע על איזה אסונות אנחנו הולכים לדבר עליהם, וכמו שאורית אמרה, הולך להיות פה הרבה טפו טפו טפו, אבל בואו ננסה גם קצת לשמור על הומור פה והכל בסדר. זה לא איזושהי מציאות שאנחנו חוזים לעצמנו, אלא אנחנו רק מדברים על אסונות שמה לעשות, יכולים לקרות. אז אנחנו נדבר בעצם על מצבים שאנחנו עלולים להיות לא קשירים מבחינה קוגניטיבית, וזה יכול לקרות מכל מיני סיבות, בין אם זה חס וחלילה איזושהי תאונת דרכים שעשינו ואנחנו כרגע בקומה או באופן זמני לא קשירים כדי לקבל החלטות בעבורנו, ומישהו צריך להיכנס לתמונה.
זה יכול לקרות כי נכנסנו לאיזשהו ניתוח פשוט, וקרה משהו ואנחנו לא מתעוררים ממנו, ומישהו צריך לקבל החלטות עבורנו בפרק זמן הזה. זה יכול לקרות גם מבחינת מחלות של דימנציה, כל מיני מחלות זקנה למיניהם. אז זה חלק אחד. חלק נוסף, אסונות כמו חס וחלילה שאנחנו הולכים לעולם שכולו טוב. חלק נוסף זה כל מה שקשור לפרידה בין בני זוג, אנחנו נדבר על זה. ועוד חלק שהוא יכול לקרות גם במוות וגם במקרה שאנחנו לא קשירים, וזה כל הנושא של ילדים קטינים. מה קורה בסיטואציות האלה אם אנחנו לא פה, שני בני הזוג, או אם אחד מבני הזוג לא נמצא ובן הזוג השני הוא לא קשיר, או ששני בני הזוג לא קשירים? מה קורה עם הילדים בפרק זמן הזה? מי מטפל בהם? מי לוקח על עצמו פיזית לטפל בהם, לקחת אותם לגנים, לשים אותם במסגרות, לדאוג להם לכל מה שצריך לטפל בהם, ואיך מטפלים גם בכל מה שקשור לנושאים הפיננסיים שלהם. אם אנחנו מדברים על מקרים של שני בני הזוג הלכו לעולמם, אז בעצם הילדים מקבלים את הכסף, מה עושים עם הכסף הזה? ואם אנחנו מדברים על מצב שבו שני בני הזוג לא קשירים, מה קורה בסיטואציה הזאת? איך בעצם מממנים את הילדים? כל הדברים האלה צריך לתת להם מענה, ובגלל זה כל האסונות האלה הם רלוונטיים. זה יכול לקרות לרווקים, זה יכול להיות רלוונטי לנשואים, לפרודים, לידועים בציבור, בעצם זה באמת רלוונטי לכולם. אני רוצה גם להוסיף עוד דבר שאנחנו לא חושבים עליו, וזה גם בהקשר שלו, גם בהקשר של ההורים שלנו. יש לי חברה נשארה עם הורה אחד, והאבא שלה חלה מאוד מהר בדימנציה שממש הידרדרה מאוד מאוד מהר בלי שבכלל הבינו מה קורה, ובסופו של דבר היא נאלצה להתחיל להפוך להיות אפוטרופוס שלו, וכשההורה בעצם לא באיזושהי סיטואציה לתפקד, הפרוצדורות, ואת תדעי להביא איתך להגיד על זה, המשפטיות הן מאוד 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 מורכבות, וזה גם משהו שבעצם צריך גם לדבר עליו גם עם הורים על הדברים האלה, כי באמת איזושהי סיטואציה של הידרדרות או פגיעה או זה כלפי ההורים, ושל היכולת שלהם גם לתת מענה אחד לשני, וגם של הילדים לטפל בכל הסיטואציות האלה בכספים וזה, להתחיל להניע את התהליכים האלה בשלב שאחרי, זה מאוד מאוד מורכב וארוך, ואני יודעת שהיא כבר כמה שנים בתוך התהליכים האלה. נכון, אנחנו באמת נדבר על זה בהמשך. אוקיי, אז איזה כלים משפטיים עומדים לרשותכם על מנת בעצם לטפל בכל האסונות שדיברנו עליהם מקודם? אז קודם כל זה ייפוי כוח מתמשך, שזה בעצם מדבר על מה שדיברת עליו עכשיו, שזה חלופה למינוי של אפוטרופוס. זה מכשיר משפטי שהוא יחסית חדש מהכמה שנים האחרונות, תכף אני ארחיב עליו. כל מה שקשור למוות, אז אנחנו מדברים בעצם על צוואה או צוואה הדדית בין בני זוג. כל מה שקשור לטיפול בילדים, ובעצם זה האפוטרופוס על הילדים, אז את זה אנחנו מכניסים לתוך מסמך שנקרא מסמך הבעת רצון, שזה אפוטרופוס לצד ג'. וכל מה שקשור לפרידה בין בני זוג, אז או הסכם ממון, שזה בעצם מדבר על בני זוג נשואים, או הסכם חיים משותפים, שהוא מדבר בעצם על ידועים בציבור. ופשוט אנחנו נצלול. אז הדבר הראשון שאנחנו נדבר עליו זה ייפוי כוח מתמשך. ובעצם ייפוי כוח מתמשך, אני בטוחה שכמה מכם שמעתם את השם הזה ואתם אולי לא בדיוק יודעים או לא בדיוק סגורים, אבל יש קצת בלבול בכל הנושא הזה, ובשביל זה אנחנו פה כדי לעשות סדר. כי הרבה פעמים אנשים אומרים לי, כן, יש לי ייפוי כוח מתמשך, ובכלל מתכוונים לצבא, או ההפך, אומרים לי, כן, יש לי ייפוי כוח מתמשך, ובכלל הם מתכוונים, סליחה, הפוך. אז יש פה איזשהו בלבול, ואנחנו נעשה פה רגע סדר. אז ייפוי כוח מתמשך זה בעצם החלופה לצורך במינוי אפוטרופוס כשבן אדם הוא נהיה לא כשיר. אז בעצם מה שהיה עד לפני תיקון החוק, עד לפני אפריל 2017, כשבן אדם היה נקלע לסיטואציה שהוא לא כשיר מבחינה קוגניטיבית והוא לא יכול לקבל החלטות בעבור עצמו, האופציה היחידה, האלטרנטיבה היחידה הייתה למנות לו אפוטרופוס על ידי בית משפט. עכשיו, זה נשמע קל ופשוט, אז מה זה בעצם אומר?
צריך להגיש בקשה לבית משפט, ובעצם הבית המשפט צריך להחליט מי האדם הכי מתאים בעיניו לקבל על עצמו את האחריות, לקבל על עצמו את המינוי להיות אפוטרופוס. וכמובן שבית המשפט מקבל את ההחלטה הזאת כשמביאים בפניו את כל הראיות, מי האדם הראוי ביותר. עכשיו, בעצם מה שקורה שמי שקיבל את ההחלטה, את המינוי להיות האפוטרופוס, זה בית המשפט ולא האדם עצמו שהוא כרגע צריך את הטיפול. אז בעצם המדינה באה ואומרת משהו שהוא נכון, אני צריכה לפקח על אותם אנשים, לראות שהם בעצם עושים את התפקיד שלהם כמו שצריך, והם לא עושקים את אותם אנשים שהם כרגע לא מסוגלים לדבר ולא יודעים בכלל איפה הם נמצאים, אוקיי? אז אחרי שכבר קיבלנו את המינוי, שאגב לא תמיד זה כזה פשוט, אם אין הסכמות בין בני המשפחה, אז אנחנו מתחילים לנהל פה הליך משפטי, שלפעמים זה יכול לקחת כמה חודשים עד שנים, שתבינו את המצב האבסורד שמי שצריך את הטיפול הוא צריך את הטיפול היום, ולא צריך את הטיפול עוד שנה או עוד כמה חודשים. אז כשיש הסכמות דברים הולכים יותר בקלות, כשאין הסכמות שיהיה בהצלחה. ואחרי שקיבלנו את המינוי, בעצם אז אמרתי המדינה מפקחת על אותו בן אדם, על אותו אפוטרופוס. אז אותו אפוטרופוס צריך להגיש דוח פרטה, איזה נכסים יש לאותו חוסה, זה אותו אדם שצריך את הטיפול. כל שקל שהוא מוציא מהחשבון בנק שלו הוא צריך לשמור קבלות, ופעם בשנה מגישים דוח מסכם בעצם שעל מה הוא הוציא את הכסף, כדי ששוב לא יקרה מצב שעושקים אותו. אם הוא מוציא הוצאות חריגות הוא צריך לבקש אישור מהאפוטרופוס הכללי, כלומר נניח עכשיו אני צריכה להוציא, ההוצאות השוטפות שלי הן יוצאות משהו כמו 10,000 שקל כל חודש, פתאום אני צריכה עכשיו להוציא 20,000 שקל או 50,000 שקל על איזושהי מיטה מתכווננת או איזשהו שיפוץ שאני צריכה לעשות בבית כדי להתאים את עצמו לצרכים של אותו אדם, ואני צריכה עכשיו 50,000 שקל, אני צריכה להגיש בקשה לאפוטרופוס הכללי ולבקש מהם אישור, למרות שתבינו את האבסורד, יש לאותו בן אדם כסף בחשבון, והאפוטרופוס הכללי קודם כל עד שהוא מגיע לטפל במקרה הזה לוקח כמה חודשים, כי יש להם המון עומס על המערכת, וגם כשהוא כבר מגיע לטפל במקרה הזה, א' הוא יכול לשאול אתכם המון שאלות, למה אתם צריכים, כמה אתם צריכים, ולהוציא את המיץ, וגם הרבה פעמים הוא יכול להגיד לא, אני לא מאשר, למה? כי זה מה שהפקידה שם באפוטרופוס הכללי חושבת. בקיצור, המון עומס והמון קושי גם למערכת, גם למדינה, וגם כמובן לבני המשפחה שצריכים לטפל באותו אדם ולתת לו את הטיפול הראוי ביותר, אבל הם מוצאים את עצמם מסתובבים בין משרדים ממשלתיים. אז בעצם המחוקק עשה משהו שהוא מדהים, שאני מתפלאה שהוא לא עשה את זה עד היום, והוא בעצם נתן מתנה, והוא אמר, למה שאני אצטרך לקבל על עצמי את האחריות, ואני אצטרך להחליט מי יהיה אותו בן אדם, מי יהיה אפוטרופוס, אם כל בן אדם מעל גיל 18 פשוט יכתוב לי, ויעשה מסמך שנקרא ייפוי כוח מתמשך, והוא יגיד מי הוא רוצה שיהיה אחראי עליו במקרה שהוא לא כשיר, איזה החלטות הוא רוצה שיקבלו עליו מבחינה רפואית, איזה החלטות הוא רוצה שיקבלו עליו מבחינת כל הרכוש שלו, צברתם הון, צברתם רכוש, יש לכם עסקים, יש לכם נדל"ן, איך מטפלים בזה, מה עושים עם כל הרכוש הזה, תנו הגדרות, כל מיני עניינים אישיים, כן ללכת למוסד גריאטרי, לא ללכת למוסד גריאטרי, כן להביא מטפל הביתה, לא להביא מטפל הביתה, כל מיני החלטות כאלה, שאם אתם מחליטים אותם מבעוד מועד, א' אתם מקלים מאוד על העבודה של מי שצריך לקחת על עצמו את האחריות ולטפל בכם, וגם אתם מורידים בעצם את הפיקוח של האפוטרופוס הכללי, בעצם המחוקק בא ואומר, אם אותו בן אדם הוא צלול והוא כשיר, אני לא צריך עכשיו לפקח על אותם אנשים ולראות שהם עושים את העבודה שלהם כמו שצריך, וזה פשוט מדהים. אז כמו שאמרתי, הייפוי כוח מתמשך הוא מתעסק בכל העניינים הרפואיים, אתם יכולים לתת איזה הנחיות שאתם רוצים, ובעצם ככה אתם מקלים על העבודה של מיופה הכוח, זה נקרא, שזה החלופה של האפוטרופוס. כל ענייני הרכוש שלכם אתם יכולים להכניס ולשים הגדרות. שוב, עכשיו אני רוצה להגיד, כל ייפוי כוח מתמשך הוא לא דומה, כל משפחה יש לה את החליפה האישית שלה. מה שמתאים לכם לא בהכרח מתאים למשפחה אחרת. בסדר, בגלל זה אנחנו נפגשים, מדברים על כל הדברים, זה תהליך שלוקח קצת זמן, אבל שוב, כל משפחה והקצב שלה. עניינים אישיים, כל עניינים אישיים שבא לכם, תראו, זה נורא משתנה. יש לי לקוחות שנותנים לי רשימה של מכולת, באמת, בפרטי פרטים, איך הם רוצים שטפלו בהם, ויש כאלה שאומרים, אני לא יודע, אין לי איזשהו משהו, אין לי איזה משהו שאני ראיתי על סבתא שלי, איך טיפלו בה, ויש לי איזושהי שריטה מסוימת. אני סומך על המיופה כוח שיעשו מה שהם חושבים לנכון, וזה בסדר, אבל יש לכם את ההזדמנות ואת המקום להכניס את הדברים האלה ולכתוב אם אתם מעוניינים.
אני אתן דוגמה עלינו בהקשר הזה של כן, באמת, כאילו תקני אותי אם זה, כי עשינו כן. כמה, אבל כאילו בסופו של דבר, נגיד, הכסף אוטומטית, ברגע, אם כאילו שנינו מאיזושהי סיבה לא יכולים לתפקד או קורה לנו משהו או נהרגים, אז בעצם הכסף בעצם אוטומטית הולך לילדים, ובסופו של דבר אם עינינו אפוטרופוס, אז הוא עכשיו צריך במקרה שלנו לטפל בשלושה ילדים. צריך להגיד שנייה, רגע, מה קורה שם? כאילו, איך הוא, נכון? זה שם? תקני אותי לי. זה יותר מתקשר לצבא. זה יותר מקשר לצבא. הילדים מקבלים את הכסף בעצם, כי כשהייפוי כוח מתמשך מופעל, הרבה פעמים גם אנשים מתבלבלים במונחים האלה. כשהייפוי כוח מתמשך מופעל, הרכוש של אותו אדם עדיין נשאר בבעלותו. כן. הוא לא עובר ליורשים שלו. לא, אבל מאיזושהי סיבה בעצם יש חוסר תפקוד, אז איך זה עובד? אז מי שמיופה הכוח, הוא נכנס בנעליו והוא מתפקד, הוא מתפעל את כל הדבר הזה בשמו. בעצם אוקיי. כשבן אדם הוא לא כשיר, אז הרעיון של המיופה הכוח זה שהוא פשוט ממש ייכנס ככה, כאילו הוא יכל להיכנס לתוך החליפה שלו, לתוך הדמות שלו, וממש לפעול בשמו, זה בדיוק הרעיון. העסקים עדיין נשארים שלו, החשבון בנק עדיין נשאר שלו, המקרקעין עדיין נשאר שלו, הכל נשאר של אותו אדם שהוא כרגע לא מסוגל לדבר, אבל מישהו צריך לתפעל את זה, אז זה בדיוק המקום של המיופה כוח. אוקיי. עכשיו, מסמך ההנחיות המקדימות, זה מבחינתי לב ליבו של הייפוי כוח מתמשך. תראו, בעיקרון אפשר להגיד, אני ממנה את דוד ומשה שהם יהיו מיופי הכוח שלי, ושלום על ישראל. עכשיו, זה אחלה, אבל מבחינתי, ברגע שאנחנו כבר עושים את המסמך הזה, זה באמת הזדמנות רגע לדבר על הדברים, ובאמת המסמך נותן ביטוי לעולמו האישי והערכי של הממנה, והוא נותן לו ודאות ויציבות, בזמן שבאמת קולו לא נשמע. זה המקום שלכם לכתוב את כל הדברים, את כל השיגונות שעולים לכם לראש, תכניסו את זה לתוך המסמך. אל תעשו ייפוי כוח מתמשך שהוא ריק ונותן את מלוא האחריות למיופה הכוח, ופה נגמר הסיפור. נמשיך. איזה דוגמאות בעצם אפשר להכניס לתוך ההנחיות המקדימות? אפשר לקבוע את הסידור מגורים, שאם אני רוצה להמשיך לגור בדירה שבה אני גר היום, או לעבור לדיור מוגן. אפשר להכניס את כל מה שקשור לחשבונות הניהול הבנק, בעצם לתת אפשרות וסמכות למיופה הכוח לפעול בחשבון הבנק שלי באופן מלא, להוציא כספים לטובת אדם ג', נגיד זוג הורים שהם רגילים לתמוך בילדים שלהם באופן קבוע, כל חודש הם נותנים לילדים שלהם קצבת כסף מסוימת כדי לעזור להם כלכלית. אז אם אתם רוצים שהדבר הזה ימשיך להתקיים גם כשאתם לא תהיו בצלילות, אתם חייבים להכניס את זה לתוך הטופס הנחיות מקדימות, כדי שידעו שצריך להוציא כספים לצד ג'. כל מה שקשור להחלטות רפואיות, כלומר, כל מה שקשור לפעולות מעריכות חיים, האם כן לבצע החייאה או לא לבצע החייאה, את כל הדברים האלה אנחנו יכולים להכניס לתוך הייפוי כוח מתמשך. עכשיו, אני שמה רגע סייג, יכול להיות שחלקכם יגידו, אבל רגע, יש איזשהו מסמך נוסף. נכון, יש מסמך נוסף, כל מה שקשור לטיפול מעריך חיים, יש מסמך שהוא בעצם מיועד, שהוא הולך למשרד הבריאות, וזה נקרא חוק החולה הנוטה למות, ייפוי כוח מקוצר. אפשר לעשות את המסמך הזה, אנחנו עושים את זה ככה בתוך התהליך עצמו, יכולים לחתום גם על המסמך הזה, אבל בתוך הייפוי כוח מתמשך אני כן כותבת מה הרצונות שלכם, אני כן מתייחסת לדבר הזה, אבל בפועל ברגע שמגיעים לבית החולים, בית החולים רוצה לראות את הייפוי כוח המקוצר לפי המסמך שהולך למשרד הבריאות, בסדר? אז זה ככה איזשהו סייע קטן. אז מבחינת התהליך, ייפוי כוח מתמשך אי אפשר לעשות אותו לבד, חייב לעשות אותו עם עורך דין שעבר הכשרה ספציפית של האפוטרופוס הכללי, עושים פגישה אישית פרונטלית עם הממנה. אגב, היום בגלל המצב האפוטרופוס הכללי נתן הקלות ואפשר גם לעשות את הפגישה לא פרונטלית, אפשר לעשות את זה בזום. אנחנו מדברים על כל הדברים, יש המון דברים שאתם לא יכולים להתכונן אליהם, ובגלל שאני עשיתי הרבה ייפוי כוח אז אני יודעת מה לשאול ואיך להכווין אתכם. מדברים על כל הדברים, נותנים פתרונות, אני אחר כך עורכת את המסמך, שולחת לכם למייל, אתם עוברים על זה, אנחנו עושים תיקונים, מה שצריך עושים התאמות,
אחרי זה אני באופן אישי אוהבת לעשות שיחה גם עם מיופי הכוח, כדי שהם ידעו על מה הם חותמים, הם צריכים גם לחתום על המסמך, כדי לוודא שהם באמת מוכנים לקחת על עצמם את האחריות הזאת. אבל אגב, זה לא חובה, לא חייב לעשות פגישה עם מיופי הכוח. ברגע שכולם מסכימים על המסמך, קובעים פגישה, חתימות, ומפקידים את המסמך באפוטרופוס הכללי, שאני עושה את הכל. אגב, ברגע שהמסמך מאושר על ידי האפוטרופוס הכללי, הוא בעצם שוכב שם ומחכה ליום פקודה, שאני מאחלת לכולכם שלא תצטרכו אף פעם להפעיל את זה. אין לו תוקף, לא צריך לחדש אותו אחת לכמה זמן, זה שוכב שם עד שתצטרכו להפעיל, ומפעילים את זה אגב באופן מקוון היום. הם לאט לאט, האפוטרופוס הכללי לאט לאט נורא משתדרג, כי הוא רוצה שכמה שיותר אנשים יעשו ייפוי כוח מתמשך כדי להקל עליו את העבודה. אוקיי, אז זה מבחינת ייפוי כוח מתמשך. את רוצה רגע אורית לעשות פאוזה לשאול שאלות? כן, אם יש אפשר בשמחה לייפוי כוח מתמשך. או שנמשיך? נמשיך, אולי אוקיי. נמשיך. סבבה. אז זה בעצם דיברנו על ייפוי כוח מתמשך, ואני רוצה רגע לעבור לדבר הבא, שזה בעצם לדבר על צוואות וירושה, ושנייה אני רוצה רגע לעשות סדר, כי הרבה אנשים מתבלבלים בזה. עד עכשיו דיברנו על סיטואציה שבה קרה משהו, שוב, חס וחלילה, תאונת דרכים, ואנחנו לא בצלילות, או תוכל לספר על מקרה אישי שלי, חברה מאוד טובה, קיבלה אירוע לבבי, שכבה בטיפול נמרץ, זה בדיוק הרגעים שייפוי כוח מתמשך הוא רלוונטי, שמישהו צריך לקבל החלטות עבורכם. צוואה וירושה מדבר על סיטואציה שבן אדם כבר, איך אמרנו, לא להגיד טפו טפו טפו, הוא כבר לא בין החיים, הוא כבר לא איתנו. ואז בעצם אנחנו מדברים על איך אנחנו מחלקים את הרכוש שלו, את העיזבון שלו. אז זה בעצם, פה נכנס החלק של הצוואות. בעצם הירושה שלנו, העיזבון שלנו, אנחנו יכולים לחלק אותו בשתי אופנים. אפשר לעשות צוואה, ואז אני מחליטה איך אני מחלקת את הרכוש שלי, אני יכולה להחליט לחלק אותו איך שבא לי, אין פה שום הגבלות, אני יכולה לעשות מה שאני רוצה, אני יכולה לעשות צוואה שהיא שוויונית בין היורשים שלי, אני יכולה לעשות צוואה שהיא לא שוויונית, אני יכולה גם לא להוריש לאף אחד מבני המשפחה שלי, אני יכולה להוריש לשכן או לשכנה שלי, אני יכולה לעשות מה שבא לי בצוואה. אגב, סתם קוריוז, אני כשעבדתי באפוטרופוס הכללי, היה מישהו שציווה את כל הרכוש שלו לכלב שלו. כן, זה היה מאוד משעשע, הוא מינה לו נאמן, שהוא היה נאמן על הכספים, והיה מוציא כסף לטובת הכלב שלו. זה היה כלב מאוד מפונק, היה אוהב לנסוע במרצדס, והיה קונה טלוויזיות פלזמה וכאלה. זה סתם ככה כמשהו מצחיק. אז אם לא עשינו צוואה, אז בעצם הרבה פעמים אנשים אומרים לי, וואי, לא עשיתי צוואה, אז מה יקרה? כל הרכוש הולך למדינה? ממש לא. אם לא עשיתם צוואה, יש לנו את החוק, חוק הירושה, ובעצם העיזבון הולך לפי הדין. ובואו נדבר רגע על מה זה אומר לפי הדין. אז בעצם, אם נסתכל רגע על המקרה הקלאסי של בני זוג ושיש להם ילדים, אז סעיף 11 בעצם אומר, שבן הזוג שנשאר בחיים, הוא נוטל מהעיזבון באופן בלעדי, את המטלטלין ואת המכונית נוסעים. כלומר, כל המטלטלין בבית והמכונית נוסעים הולכים באופן מלא לבן הזוג שנשאר בחיים. מחצית מיתר העיזבון, הבית, חשבונות בנק וכל שאר הדברים, זה בעצם הולך חצי לבן הזוג שנשאר בחיים, והחצי השני מתחלק באופן שווה בין הילדים של המנוח. אוקיי? עד פה... זה בהנחה שהם נשואים כמובן כדין. גם ידועים בציבור מכירים בזה. גם ידועים בציבור. כן. גם ידועים בציבור זה אותו דבר. אבל העניין פה זה צריך להוכיח שהם היו ידועים בציבור. אוקיי, אז איזה סוגי צוואות בעצם? יש לנו צוואה בעל פה שהיא סופר נדירה, זה צוואה מאוד מאוד נורא קשה לאכוף אותה, זה צריך להיות, נקראת שכיב מרע, בן אדם צריך להיות ממש רגע לפני המוות שלו, ככה כמו שרואים בסרטים, אני מצווה את כל הרכוש שלי לדודה והלך לעולמו, זה סופר נדיר. יש צוואה בפני רשות, שזה בפני נוטריון או בפני בית משפט, פחות עושים את זה. יש צוואה בכתב יד, שתכף אני ארחיב עליה, והצוואה הכי שכיחה זה צוואה בפני עדים, שבדרך כלל הולכים לעורך דין,
אומרים לו איך אני רוצה לחלק את הרכוש שלי, זה בדרך כלל גם בא עם ייעוץ, מה כדאי לעשות, מה לא כדאי לעשות, ובעצם חותמים בפני שני עדים, בדרך כלל זה העורך דין ומישהו נוסף מהמשרד, או צוואה הדדית בין בני זוג, שזה בעצם אומר חוזה בין שני צדדים בין בני הזוג, שהם מורישים אחד לשני, ולאחר ששניהם לא בחיים, אז בעצם הרכוש הולך לילדים, שהרעיון שעומד מאחורי צוואה הדדית, זה בעצם לוודא שאחרי שאני הלכתי לעולמי, ובן הזוג נשאר בחיים, שלא יקרה מצב שהרכוש שלי בעצם הולך לצד ג' לאיזה מישהו אחר, ולא מגיע בסוף לילדים. אז כשאני עושה צוואה הדדית, אני ככה בראש שקט שאני יודעת שהרכוש מגיע לילדים. צוואה בכתב יד, בואו רגע נדבר על זה, כי כן, גם זה קיים. אפשר לעשות צוואה בכתב יד, כל עוד אתם כותבים את הצוואה בכתב יד שלכם, על איזה צטלה, כותבים תאריך וחתימה, והצוואה היא תקפה. צריך להיזהר מהצוואות האלה. אם אין לכם הרבה רכוש, ואם הדברים הם מאוד פשוטים, אפשר לעשות את זה. תפקידו את הצוואה גם אצל הרשם, ממליצה, כדי שלא יקרה מצב שזה הולך לאיבוד. וזהו. אם יש לכם דברים שהם קצת יותר מורכבים, כמו אם יש לכם ילדים קטינים, אם יש לכם כמה סוגים של רכוש, נדל"ן, נחלות, כמה עסקים וכאלה, הייתי כן ממליצה שתקבלו ייעוץ, כי שוב, צברתם הון כל החיים, הגעתם לאיפה שהגעתם, ובסוף זה נראה לי מצחיק שלהעביר את זה הלאה, אני עושה את זה בשביל לחסוך את הכמה שקלים, אני עושה את זה ככה בכתב יד. אז שוב, אם הכל בסדר ואין יותר מדי סיבוכים, אפשר לעשות את זה, אבל הייתי ממליצה שתקבלו ייעוץ. אז מתי בעצם חשוב לערוך צוואה? אני רוצה להגיד, לשבור פה איזושהי סטיגמה. צוואה היא לא קשורה לגיל, אין קשר לגיל. הרבה אנשים אומרים לי, בסדר, שאני אגיע לגיל 80 אני אעשה צוואה, וזה ממש לא קשור. צוואה אנחנו עושים כשיש לנו הון, כשיש לנו מקרקעין, עסקים, כספים, נזיל בחשבונות הבנק, יש לנו רכוש בחול, יש לנו ביטקוין, יש לנו רכוש, תעשו צוואה. כשיש לכם ילדים קטנים זה סופר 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 חשוב לעשות צוואה. ולמה? כי כמו שהסברתי מקודם על חוק הירושה, ברגע שאחד מבני הזוג הולך לעולמו, החצי השני הולך למי? לילדים. עכשיו מה קורה כשהילדים הם קטינים? כשהילדים הם מתחת לגיל 18, והרכוש הולך אליהם, בן הזוג שנשאר בחיים לא יכול לגעת ברכוש הזה, אוקיי? ונגיד לצורך העניין יש דירה, גם אם זה דירה אחת, אתם אומרים אין לי הרבה רכוש, יש לי רק דירה אחת בבעלותי, גם אם יש לכם דירה אחת בבעלותכם ויש לכם ילדים קטינים, תעשו צוואה. כי מה יקרה אם אתם תרצו אחר כך למכור את הבית? כי לא יודעת, פתאום גדול עליכם לגור בבית הזה עכשיו, כי יש פתאום פחות משכורת שנכנסת, או אתם רוצים לעבור לגור ליד ההורים כדי שיעזרו לכם עם טיפול בילדים, אתם תצטרכו לעבור דרך בית משפט כדי למכור את הבית, אתם לא יכולים למכור את הבית ככה סתם, וגם אחרי שמכרתם את הבית, שאני סתם, שתבינו פרקטית איך זה עובד, למכור את הבית ולחכות שמישהו שהקונה הפוטנציאלי יחכה לכם עד שתעברו דרך בית משפט, זה סופר מורכב, וגם אחרי שעברתם דרך בית משפט ומכרתם את הבית, החלק של הילדים, אתם לא יכולים להמשיך ולהתגלגל איתו, הוא נכנס לתוך חשבון בנק, שהוא בעצם נפתח רק כשילדים יהיו בני 18, זה סופר קריטי. אז אם אתם רוצים שכל הרכוש ילך לבן הזוג שנשאר בחיים, תעשו צוואה כשיש לכם ילדים קטינים. כשרוצים לבצע חלוקה ספציפית, כלומר, את הבית הזה אני רוצה לתת לילד הבחור, ואת הכספים שלי אני רוצה לתת לבן האמצעי, ואת העסק שלי אני רוצה להוריש בכלל לבדודה שלי, תעשו צוואה, כי אחרת לפי החוק הכל הולך באופן שווה. כשרוצים לבצע חלוקה שהיא לא שוויונית, כלומר נגיד לאורך החיים תמכתי יותר בילד אחד ופחות בילד אחר ואני רוצה לאזן את זה, אז תעשו צוואה ותתקנו את זה. אם יש לכם ילד שהוא עם צרכים מיוחדים ואתם יודעים שהוא יצטרך עוד תמיכה בהמשך והחלוקה תהיה לא שוויונית, תכתבו את זה בתוך הצוואה. אגב, אני פותחת פה רגע סוגריים, אם אנחנו כבר עושים, כשאני עורכת ללקוחות שלי צוואה שהיא לא שוויונית, אני בהכרח כותבת למה אני עושה את הצוואה ככה. כי אם אני עושה צוואה לא שוויונית, אני אומרת לילד הזה 20% ולילד ההוא 80%, זה צוואה שהיא ב100%,
תגיע לבית משפט. אז בגלל זה אני כותבת למה, מה היה הרצון, מה היה הרציונל שעמד מאחורי זה, ואני מסבירה. ובעצם כשאני כותבת ואני מסבירה למה, אז אני בעצם מקטינה את הסיכוי שהצוואה הזאת תגיע לבית משפט ויהיו מי שיתנגד לה. כשבני זוג רוצים לוודא שלאחר לכתו של הראשון הרכוש יגיע לילדים, אז עושים צוואה הדדית. אגב, כשעורכים הסכם ממון, היה לי עכשיו מקרה שמהשבת הנוראית הזאת, אני לא אתן יותר מדי פרטים, אני רק ככה על קצה המזלג, זוג צעיר, בן הזוג, הבחור נרצח, האישה נשארה בחיים, הם היו נשואים, והוא צבר הרבה רכוש לפני הנישואים שלהם, והם עשו הסכם ממון, ובהסכם ממון הוא בעצם עשה הפרדה, והוא בעצם אמר שכל הרכוש שהיה לי לפני הנישואים, שהשגתי לפני הנישואים, הוא יישאר שלי במקרה שאנחנו נפרדים. אבל הדבר הזה לא תקף כשהבן אדם הולך לעולמו, אוקיי? כשהבן אדם נפטר, אז בעצם הרכוש הולך לפי חוק הירושה, אם הוא לא עשה צוואה. ובאותו מקרה ספציפית, ההורים של אותו בחור התנגדו ואמרו, זה לא צריך להיות לפי החוק, כי היה הסכם ממון, הוא לא רצה שבעצם כל הרכוש ילך אליה. בקיצור, הליך מאוד ארוך ומורכב יהיה להם בבית משפט, ופשוט חבל. אם אתם עושים הסכם ממון, כבר תעגנו את זה גם מהכיוון השני, מה קורה בסיטואציה שבה נפרדתם, אבל לא כי פשוט נפרדתם, אלא כי פשוט היה פטירה של אחד מהצדדים, תעשו פשוט צוואה. אם אנחנו רוצים לתת כל מיני הנחיות על אופן הקבורה, יש כאלה שחשוב להם לעשות הליך של קרימינציה, של שריפת גופה וכאלה, רוצים טקס מסוים, תכתבו את כל הדברים האלה בתוך הצוואה. ועוד נקודה, אם יש לכם איזה שהם דגשים לגבי ההליך עצמו, לגבי הטקס, תעדכנו אנשים שיש לכם את הצוואה, כי הרבה פעמים קרה לי כבר שאחרי השבעה ואחרי שהבן אדם כבר נטמן באדמה, פתאום פתחו את הצוואה וראו שהוא בכלל רצה שישרפו את הגופה שלו, אז זה כבר קצת too late. אז תעדכנו אנשים שיש לכם צוואה. אוקיי, יש איזה שהם שאלות? אני רציתי להגיד לזה שזה באמת, צריך להגיד שזה סיטואציה מאוד באמת מורכבת על זה, זאת אומרת, אני יכולה להגיד שבאופן אישי כשאנחנו גם שוחחנו איתך, אז כמות הפעמים איתי ואני רצחנו אחת השנייה וחיתנו אחת השנייה הייתה באמת אינסופית במהלך השיחות והפגישות, אבל באמת בסוף זה באמת מאוד מורכב ורגיש, זאת אומרת אנחנו מדברים על הסיטואציה שאחד לא נמצא ואיך מתמודדים והרבה אמון על מה קורה, או גם יכול לצוף האימון של מה קורה ביום שאחרי, גם בהקשר של היפוי כוח, זאת אומרת יש בני זוג יכול להיות שמקיימים בית ולאו דווקא סומכים שהחצי השני הוא זה שיקבל עליהם את ההחלטות, ויכול להיות שזאת סיטואציה שבה צריך לבחור בין משפחה אחר או מישהו אחר שנמצא בחיים, וזה צף דרך הדרך הזאת. יש פה המון דברים שהם באמת מאוד מורכבים ויכולים להציף מאוד בעיות. אגב, חלק מזה באמת הערכה מאוד גדולה שלי ללי שעושה את זה באמת בהמון רגישות, כי זה באמת מסע לנבחי החרדות והפחדים הכי גדולים של גם מה קורה ביום כאילו שאחרי ואיך מתמודדים, וגם זרקתי את זה קודם, נגיד הפרקי בית, כל הדברים שיכולים לקרות, עוד אנשים שנכנסים לתוך המהלך הזה, מי מקבל את ההחלטות, איך מתחלקים הכספים, וזה יכול לרדת לרזולוציות מאוד מאוד גבוהות לגבי גם ממש כמה הולך למי ולמה. וזה באמת צריך להיות מנוהל בהמון המון רגישות, ודורש מהאדם עצמו, בין אם זה רווק או רווקה, ובין אם זה בני הזוג, או בין אם זה אנשים מבוגרים, או ילדים אל מול ההורים שלהם, המון רגישות בתהליך הזה, כדי להבין שבסוף מדברים פה על משהו שהוא באמת מאוד מורכב, ומאוד כזה קמאי ומפחיד מצד אחד, ומצד שני, באמת החלק הנוסף בפאזל שחייב לעשות, כי הדברים האלה הם בסוף פשוט לצערנו חלק מהחיים. אז אני רוצה להוסיף על הדברים שאת אומרת, שא' כל, אני באמת לא רואה את עצמי כעורכת דין לענייני משפחה, אני באמת רואה את עצמי כמטפלת זוגית, באמת, כי
כי באמת צריך להיות פה סופר רגישים, ולדעת מתי ללחוץ ומתי לשחרר, ומתי אתה שולח מסמכים לבני הזוג ואתה רואה שהם לא חוזרים אליך, ואתה צריך להבין, אוקיי, לא סתם טוב למה הם לא חוזרים אליי, להבין שיש פה איזשהו קושי רגשי, ולהציע, כמו שגם אני מרשה לעצמי להגיד, אבל כמו שגם הצעתי לכם, אתם רוצים שנעשה את זה בזום, נעשה את זה ביחד, נעבור על המסמכים ביחד, כי יש פה קושי, זה קשה, זה לא פשוט לעבור על הדברים האלה, וזה לא פשוט לחשוב על הדברים האלה, אז כן, זה צריך להתנהל בסופר רגישות, ואני גם יכולה להגיד לך שאני נורא מסכימה עם מה שאת אומרת, כי היה לי מקרה באמת לא מזמן עם זוג שבן הזוג אמר לבת זוג שלו, שתשמעי, אם חס וחלילה יקרה לי משהו, אני לא נעים לי להגיד, אבל אני לא סומך עלייך שאת תתנהלי כלכלית כמו שצריך, וזה חתיכת דבר, והוא פשוט ביחד איתה, כשהיא המיופת כוח שלו, הוא הוסיף עוד מיופה כוח, כדי שהוא יהיה אחראי ויעזור לה על כל מה שקשור לעניינים של הכספים, ואני רוצה להגיד שנכון, זה קשה לדבר על זה, אבל מצד שני, אנחנו פותרים את כל הדברים האלה, ובסוף הכל מסתדר, ולכל דבר יש פתרון, וזה גם אגב המנטרה שלי, שאין דבר שאין לו פתרון, אבל התחושה הרוגע שזה נותן לך, שאתה יודע שערכת את המסמכים האלה, וכל הדברים האלה סגורים מכל הפינות, זה נותן תחושה מאוד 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 טובה ומאוד רגועה, שאתה יודע שלא משנה מה, הכל סגור, ולא יכול להיות משהו שיפתיע אותי. תמיד יכול להיות דברים שיפתיעו אותנו, כן? אבל אנחנו עשינו את מרב המאמצים כדי באמת לחסות את הכל. אז נמשיך למסמך הבא, והמסמך הבא הוא בעצם מסמך שנקרא מסמך הבעת רצון, והוא בעצם הרעיון שלו, הוא מדבר על מה קורה כשאני אפוטרופוס לאדם כלשהו, מי אני בעצם רוצה למנות שיהיה המחליף במקרה שאני לא יכולה לתפקד, והמקרה הקלאסי זה בעצם הורים לילדים קטינים, כהורה לילד קטין, אנחנו אפוטרופוס הטבעי שלו, ובעצם אנחנו רוצים לקבוע מה קורה בסיטואציה שאם אני לא יכולה לתפקד, אם אני נעדרת, אם אני לא קרה לי משהו ואני לא קשירה לתפקד, אם אני הלכתי לעולמי ואני לא פה, והילדים שלי עדיין קטינים והם צריכים שמישהו יהיה אפוטרופוס שלהם, אז בעצם אנחנו עושים מסמך שנקרא הבעת רצון, ופה אנחנו מתייחסים לכל הסוגיות של קודם כל מי יהיה הזהות של האפוטרופוס, אנחנו נכנסים לכל העניין של מה קורה עם הכספים, מי מטפל בהם, איך מטפלים בהם, מה עושים, איפה הם גרים, הם יגורו עם האפוטרופוס או לא, האם האפוטרופוס יכול למכור את הבית בשביל שהוא ייקח את הכסף ויעבור לדירה שהיא יותר גדולה, כי פתאום התווספו לו עוד 3 ילדים, האם הוא יכול להשכיר את הבית ולקבל את השכירות כדי לעזור לו לטפל בילדים, כל הדברים האלה חייב להתייחס אליהם, אחרת אתם מוצאים את עצמכם פשוט מול שוקת שבורה. ועכשיו אני רוצה להגיד שגם בייפוי כוח מתמשך וגם בצוואה אני מכניסה את כל, אם יש לכם ילדים קטנים אני מכניסה את כל ההתייחסות לתוך המסמכים האלה גם. עכשיו ההבדל בין כשאני מתייחסת לדברים האלה בתוך הצוואה אל מול המסמך הבעת רצון, זה שבמסמך הבעת רצון נניח ואני מחליטה שאני רוצה שאמא שלי תהיה אפוטרופוס של הילדים במקרה ואני לא פה, אמא שלי צריכה לחתום על המסמך. אם אני אומרת, וואלה, גם האחיות שלי מתאימות וגם האחיות של הבן זוג שלי מתאימות, ולא בא לי עכשיו לעשות מלחמת עולם ולהתחיל עכשיו לפתוח את הדבר הזה, אפשר פשוט לכתוב את זה בצבא, לעשות ממש מקרה, אם לא אחותי אז אחותו, ואם לא אחותו אז ההורים שלי, ואם לא הם, ממש לתת ככה א' ב' ג' ד', כי בסוף, מה קורה מבחינה טכנית, איך הדבר הזה עובד? כשצריך למנות את ואז הורגים האפוטרופוס את כולם לאט לאט, זה שיחה הכי מצחיק, זה החלק הכי מצחיק, ואז אם מיניתי את אחותי והרגתי אותה, ואז ההורים שלי והרגתי אותה, והרגתי אותו, באופן כללי אנחנו נהרוג אותו גם. עושים פה חיסול לכולם במהלך השיחות האלה, כן. אז בעצם טכנית איך זה עובד, כשההורים הם לא כשירים, אז צריך להגיש בקשה לבית משפט למנות את האפוטרופוס, ואז בית משפט שואל, תגידו, יש מסמך הבעת רצון, יש צוואה, כדי שאני אראה מה ההורים רצו, מה הם רצו, מי הם רצו שיטפל בילדים. אם הם לא רצו, אז בית משפט צריך להחליט על דעת עצמו. אם הם רצו, בית משפט נותן משקל מאוד כבד לרצון של ההורים, וזה, אני חייבת להגיד משהו אורית, באמת ככה אני מרשה לעצמי פה לפתוח, זה נראה לי הזוי
שאנחנו דואגים לילדים שלנו איפה הם ילמדו, מה הם ילמדו, לאיזה חוגים הם ילכו, מה הם יאכלו, כן צמחוני, לא טבעוני, באמת מיליון ואחד דברים, אבל בדבר הכל כך כאילו מטורף הזה, שאם ההורים לא נמצאים, מה קורה עם הילדים, מי מטפל בהם, שהם לא יהיו עלה נידף ברוח. ועכשיו, תשמעו, אני לא יודעת אם אתם מכירים את המקרה של איתן בירן, הילד בזוג ההורים באיטליה שנהרגו ברכבל, עד היום התיק הזה מתנהל, עד היום, ועברו כבר כמה שנים, לא החליטו עדיין מי האפוטרופוס של הילד, והוא פשוט מוצא את עצמו מתעזז מבית לבית. זה הזוי, זה הזוי שאני לא נותנת איזה שהם הנחיות על מה קורה עם הילדים שלי במידה ואני לא פה. זה ככה, הוצאתי מהבטן, אבל זה סתם כי אני פשוט מתעסקת בזה כל הזמן, אז זה פשוט כל הזמן אצלי בראש, ואני כמובן עשיתי את המסמכים גם לעצמי. טוב. אני רק רוצה דבר להוסיף אחרון, לזה שזה באמת, כאילו, זה יכול, לפחות בחוויה איתה, זה באמת יכול לרדת לרזולוציות מאוד מורכבות, אבל בסוף צריך להבין, נשאר הון מסוים, אם ההורים לא נמצאים, בסוף מגיע אפוטרופוס וצריך לטפל בילדים. צריך להבין איך ההורים גם בוחרים לתמוך בדבר הזה כלכלית במה שהם יכולים, ויש פה באמת החלטות שהן מורכבות. אז אם אני תומכת כלכלית, האם אני גם משאירה להם חיסכון לילדים לגיל 18, 25, אני בכל זאת רוצה להוציא אותם ממשהו? כמה? למה? כאילו, איך אני מחלקת את הדבר הזה באיזשהו תכנון מראש, וזה יורד לרזולוציות מאוד מאוד נמוכות, אבל יש פה איזושהי באמת הערכות של להצליח לשמור ולגבות כמה שאפשר וכמה שמצליחים, ומן הסתם לא תמיד מצליחים לסגור את כל הפינות, אבל כדי להקל על כולם בסיטואציה שהיא גם ככה מאוד כאובה ומורכבת, שוב, מכל הכיוונים ומכל זה, כמו שלי פתחה ואמרה, להתחיל להתעסק בבירוקרטיה ברגעים האלה, בין אם זה מול ילדים, בין אם זה כלפי הורים למעלה, בין אם זה כלפי בני זוג, או כאילו, אתם יודעים, חשבונות בנק שננעלים בשנייה שמישהו נפטר, וצריך להתחיל פרוצדורה מורכבת של, תגעת את זה, איך להתנהל כלכלית בכלל, כשאני לא יכולה להוציא כסף מחשבון הבנק, עד שפותרים את הסיטואציה הבירוקרטית הזאת. וזה דברים שבאמת הערכות הזאת מאפשרת להקל את ההתנהלות הזאת בצורה המהירה והאפקטיבית ביותר. כן, זה בעצם המטרה של ההסכמים האלה, שכבר קרה המקרה הטרגי, אז לפחות ששאר הדברים יתנהלו כמה שיותר בקלות, ושכמה שפחות יהיה קושי גם נפשי לילדים, למשפחות, שהכל יהיה כמה שיותר על השולחן וברור, וגם מבחינה בירוקרטית של אוקיי, מה קורה עם הכספים? אפשר להוציא אותם? אי אפשר להוציא אותם? זה עניין, כי לצורך העניין, אם לא עשיתי ייפוי כוח מתמשך, לא נתתי הנחיות, ואני פתאום לא קשירה, אי אפשר להוציא כסף מהחשבון בנק, תבינו. אי אפשר להוציא כסף מהחשבון בנק, כי הבנקים מפחדים, וסליחה שאני אומרת את זה, כי הם יכולים להיות מאוד חרות בעניין הזה, אבל הבנקים מפחדים על התחת של עצמם. ברגע שהם מבינים שהלקוח שלהם הוא לא כשיר, ויש להם מחלקות שלמות לעשות את זה, כי הם מפחדים מהסיטואציה הזאת, הם פשוט סוגרים את החשבון בנק, עד שהם אומרים, אני ראש קטן, שבית משפט יגיד לי מי עכשיו יכול לטפל בחשבון בנק הזה. וזה יכול לקחת לפעמים חודשים, ואתם צריכים את הכסף לא עוד חודש, חודשיים, עוד 3, אתם צריכים את הכסף היום, כי היום קרה משהו, אוקיי? והרבה פעמים גם אנשים באים אליי, זה כואב לי וזה מתסכל אותי, שאנשים באים אליי שהם כבר לא קשירים, שההורים כבר לא קשירים והם לא צלולים, והם אומרים לי, תקשיבי, אבא שלי לא כל כך איתנו, את יכולה לעשות לי ייפוי כוח מתמשך? לא, אני לא יכולה. כי האחריות שלי בתור העורך הדין, זה לוודא שהבן אדם שעורך את המסמך עבורו, הוא כשיר והוא צלול והוא יודע מה הוא אומר. אז אם הוא לא יודע מה הוא אומר, אני מצטערת, אבל האלטרנטיבה שלכם זה רק למנות אפוטרופוס. ואז זה פשוט כואב, זה כואב הלב, כי אני יודעת מה הולך להיות עכשיו למשפחה הזאת, שהם הולכים עכשיו לטרטר בין משרדי ממשלה, פשוט חבל. כי יכולתם להערך לזה מראש. עכשיו תבינו, מבחינת הכספים, זה אבסורד, כי הרבה פעמים אנשים אומרים לי, מה עכשיו, ואני אוציא כסף על ייפוי כוח מתמשך, על צוואה, אתם לא חוסכים פה בהמשך, אתם עדיין תצטרכו להוציא את הכספים האלה בהמשך. למנות מינוי של אפוטרופוס, אתם תצטרכו עורך דין שילווה אתכם, גם פה אתם תוציאו כסף, לפעמים אפילו יותר, אז אין פה באמת איזשהו חיסכון מהותי, זה רק העניין של להיערך לדבר הזה.
אוקיי, בוא נדבר רגע על הדבר האחרון, על ההסכם ממון, הסכם חיים משותפים, וקצת נגעתי בזה בנגיעה מקודם בהקשר של צוואות. אז בעצם בין בני זוג נשואים, הסכם ממון והסכם חיים משותפים בעצם הוא בא לדבר על ההסדר הרכושי בין בני זוג. עכשיו, הסכם ממון מדבר על בני זוג שהם נשואים כדת וכדין, ובעצם ההסדר הרכושי שחל ביניהם זה הסדר איזון משאבים, שבעצם הוא אומר שכל הרכוש שצברתם מיום הנישואים, שזה ממש יום ספציפי, עד יום הפרידה, מתחלק חצי חצי, אוקיי? כל מה שצברתם לפני הנישואים ומתנות שקיבלתם במהלך הדרך וירושות, זה כל אחד, מי שהוא קיבל, מי שבא איתו, זה שלו, אוקיי? זה לפי החוק. עכשיו, מה העניין? למה אנשים עושים הסכם ממון? כי הרבה פעמים קורה מצב שבאתי עם רכוש מסוים לפני נישואים, אני קניתי איזושהי דירה ועברנו לגור בה, כי סתם כבר יש לי דירה, אז בוא כבר נגור בה. ובת הזוג, עשינו שיפוץ, ובת הזוג פתאום רצינו לעשות איזשהו, לא יודעת, להגדיל את הבית ולעשות איזשהו חדר נוסף, ובת הזוג הביאה כסף, הכניסה 200,000 שקל לטובת השיפוץ, והמשכנו לגור ביחד, ועברו 20 שנה, ואנחנו רוצים להיפרד, ואז אני אומר, רגע, סליחה, הבית הזה זה בית שאני קניתי לפני נישואים, אבל לא, כי בעצם הבת הזוג חייתם ביחד, הראיתם כוונת שיתוף בנכס הזה, האישה הכניסה שם כסף לטובת השיפוץ, גרתם שם, בית המשפט יכול לראות כוונת שיתוף בנכס הספציפי הזה, והוא יחולק חצי חצי, כן, זה קורה, בית המשפט פוסק גם מקרים כאלה, מתנות שקיבלתם לאורך הדרך, פתאום ההורים קיבלו איזשהו סכום כסף מסוים, יצאו לפנסיה, קיבלו איזשהו כסף, ואומרים לכם, קחו 100,000 שקל, קח 100,000 שקל, ואתם עם 100,000 שקל האלה החלטתם לקנות, לא יודעת, דירה באורית, איפה ההשקעות שלך של הדירות? קפריסין, נכון? הלכתם לאורית, יוון, וקניתם איזושהי... הלכנו על יוון, יוון. יאללה. הלכתם לאורית, מצא לכם איזו דירה, חבל על הזמן ביוון, ובאתם להיפרד אחרי כמה שנים, ואתה אומר, סליחה, זה ההורים שלי הביאו את 100,000 שקל האלה. אממה, הכנסתם את זה לתוך הפול המשפחתי, בסדר? ברגע שאתם מערבבים את הירושות, את המתנות, את הרכוש שצברתם לפני הנישואים בתוך הפול המשפחתי, ביום שבו תרצו להיפרד, כנראה שתצטרכו לתת קצת יותר, אם לא חצי חצי, לבן הזוג השני. ובשביל זה עושים הסכם ממון ומסדירים את כל הדברים האלה. את ההסכם הזה, אגב, צריך לאשר בבית משפט. ידועים בציבור, ההסדר הרכושי שחל עליהם זה חזקת השיתוף, שזה בעצם אומר, בגלל שאין לנו פה איזשהו רגע מכונן שאומר, מהיום אנחנו בני זוג, אז בעצם כל נכס שאנחנו קונים או רוכשים במהלך החיים המשותפים שלנו, אנחנו צריכים להוכיח שהייתה פה כוונת שיתוף, ואנחנו צריכים להוכיח כמה כסף אני הבאתי, כמה כסף אתה הבאת, וצריך לנהל פה דין ודברים. אז בעצם פה זה גם הרבה יותר קריטי לערוך הסכם חיים משותפים שמגדיר כל מה שאנחנו, אגב כל אחד יכול, כל זוג מגדיר הגדרות אחרות, אבל יש כאלה שאומרים אנחנו רוצים חיים משותפים, כל מה שאנחנו נקנה ביחד במהלך הקשר שלנו ילך חצי חצי במקרה שניפרד, או שאומרים אנחנו לא משנה מה, גם אם נרכוש דברים ביחד אנחנו כל אחד בשלו, בסדר? אבל חייב להגדיר את זה מראש כדי למנוע מצב שכשאתם באים להתפצל, אז מתחילים עכשיו לדון על הדברים, ובעצם, אגב, ידועים בציבור, מממנים עורכי דין לגירושים, חבל על הזמן, באמת. אין זוג שלא מגיע בסוף לבית משפט. אז בשביל להסדיר את כל הנושא הזה, עושים הסכם חיים משותפים, שעוד דבר נוסף שהוא גם מגדיר, בין בני זוג ידועים בציבור, מה זה בעצם נחשב פרידה. הרי אתם לא הולכים, זה לא כמו בני זוג שהם נשואים, הם צריכים להתגרש. מה נחשב פה פרידה? האם מספיק שיצאתי מהבית? האם מספיק ששלחתי לך איזה SMS כועס כשרבתי איתך וטוב אני הולכת, אז זה נחשב פרידה? מגדירים את זה בתוך ההסכם. והדבר הנוסף שלמה בחרתי להכניס את זה פה, את ההסכם ממון, זה אם עשיתם כבר הסכם ממון, אז שיהיה לכם בראש שזה לא תופס למקרה של פיצול, במקרה של פרידה, אוקיי? אם אתם רוצים שאותו
אותם הגדרות יהיו כמו בהסכם ממון, שאם חס וחלילה אני לא נמצא בין החיים, ושכל ההון שצברתי לפני המערכת יחסים ילך בכלל להורים שלי, חייב לעשות פה צבא, אחרת זה מחולק אחרת. אז זה בהקשר הזה. אוקיי, אז ככה אם אנחנו נסכם שנייה את הכל, למה צריך לערוך את ההסכמים המשפחתיים? א', זה שומר על האוטונומיה שלנו, על זכות הבחירה שלנו להחליט איך אנחנו רוצים שדברים יתנהלו, מי אנחנו רוצים שיטפל בנו, איך אנחנו רוצים שינהלו את הכספים שלנו. זה מצמצם באמת ב-90%, אני לא אומרת 100%, כי יש עדיין דברים שלצורך העניין בייפוי כוח מתמשך, גם אם השיפוי כוח מתמשך, עדיין המחוקק אמר, אם אתם מוכרים דירה, אני רוצה שזה יעבור דרכי. השאיר לעצמו איזשהו משהו שעובר עדיין דרכו. אז זה מצמצם 90% את כל העניין הבירוקרטיה. זה מונע סכסוכים משפחתיים, כי ברגע שאתם נותנים את ההגדרות ואתם אומרים איך אתם רוצים שדברים יתנהלו, אתם משאירים פחות שיקול דעת ופחות דעות למשפחות שלכם מה לחשוב. הם היו רוצים שנעשה ככה, לא הם היו רוצים שנעשה אחרת, אלא אתם הגדרתם, אתם אמרתם, והם פשוט המבצעים. אני אגיד אז זה שלא רק מונע... זה, כאילו זה באמת, גם אמרנו את זה קודם, והסיפור הזה של כאילו זה, אבל בסופו של דבר גם אם מישהו, אחד מבני הזוג נפטר, אבל באמת גם נכנס, נגיד, לבן הזוג השני נכנסת עוד מערכת יחסים משמעותית, כאילו זה גם חלק מהדברים, גם בהקשר של צוות וגם בהקשר של הסכמי ממון, שגם עליהם צריך לדבר, כי בסופו של דבר לבן אדם הזה, ברגע שהוא נכנס לחיים המשפחתיים, נהיות זכויות, וזה יכול לצאת בהמשך המון מורכבויות, גם מול הילדים שלנו, אל מול כאילו עוד איזה אדם נוסף שנכנס בעצם למשפחה, ועם הזמן, ברגע שהוא חי בבית, או באמת נכנסים צובר את הזכויות שלו, זה דברים שמן הסתם אי אפשר לחזות אותם לפני, ובטח לא כשאנחנו בתקופה טובה של מערכת היחסים בינינו, אבל שוב, אסונות או פרדות או דברים כאלה, בסוף אנחנו רואים סביבנו, ואנשים, וזה קורה, נפרדים ומקיימים עוד מערכות יחסים ולבריאות, אבל בסופו של דבר, גם בחלק מהתהליך הזה, זה לדבר על מה קורה אם הדברים האלה קורים, ואל מול הילדים, זאת אומרת, חלק מהשיחות שלנו, כשאת אומרת את הסכסוכים המשפחתיים, דיברנו על איך אנחנו מצמצמים את הצורך של הילדים להיאבק על הזכויות שלהם, במקרה ומישהו מאיתנו נכנס לאיזושהי מערכת יחסים משמעותית אחרת, כאילו איך אנחנו עכשיו מגנים עליהם אל מקרה כזה, שהם לא יתעסקו בזה, עזבו כאילו אותי שנייה ועוד בן זוג או איתי או זה, שאיך אני שומרת עליהם שהם לא יסתבכו במאבקים משפטיים במקרה כזה, וזה גם חלק מהשיחה שהיא מורכבת ולמנוע את הסכסוכים האלה. גם אני מחזקת את מה שאת אומרת. אז בעצם זה שומר על הנכסים שלנו, שלא יקרה מצב שנניח, אגב, כל ההסכמים האלה מדברים אחד עם השני, ואני תמיד אם מישהו עושה צוואה והוא בא אליי לייפוי כוח מתמשך, אני מבקשת לראות את הצוואה, ולמה? כדי שלא יקרה מצב שנניח מישהו כתב בצוואה שאני את הדירה שלי בגבעתיים אני נותן לבת שלי רותי, ויש לו כמה דירות, ואז בייפוי כוח מתמשך אני בעצם כותבת מה קורה בסיטואציה שבה צריך עכשיו להוציא סכום הון משמעותי ואין בכסף הנזיל, איזה דירה למכור קודם. עכשיו אם אני לא ראיתי את הצוואה, אני לא יודעת שהדירה בגבעתיים מיועדת לרותי, אוקיי? אז כל הרעיון הזה בעצם אני צריכה לראות שהכל בעצם מדבר אחד עם השני, ואני בעצם כותבת את זה גם בייפוי כוח מתמשך. אז זה גם שומר על הנכסים שלנו, זה חוסך כסף וזה חוסך כאב ראש וזה חוסך לפגוש עורכי דין ולהגיע לבתי משפט ולהתרוצץ בין משרדים ממשלתיים, שתאמינו לי באמת אתם לא רוצים להגיע לשם. אז תודה רבה על ההקשבה, ואני רוצה להגיד שבאמת אף פעם אין זמן טוב לזה, אל תחכו שיהיה מאוחר מדי, כי אתם חייבים להיות צלולים כשאתם עורכים את המסמכים האלה, תשלימו את הפאזל, ואני חייבת להגיד לכם שתמיד אין שיחה שלא נפתחת ביו, אני כבר מלא זמן חושב על הדבר הזה שאני צריך לעשות אותו, ואין שיחה עם לקוחות כשהם באים לחתום שלא אומרים לי, וואי, איזה הקלה זה, כי זה באמת הקלה לדעת שסגרת את כל הפינות והכל ברור ומוסדר. ויש לנו הטבה מיוחדת לכל מי שהיה בוובינר וכל מי שהגיע עד לפה, כל הכבוד לכם שנשארתם עד עכשיו. הטבה
מיוחדת של 10% הנחה לכל מי שירשם בלינק המצורף, ונתנו פה עד תאריך מסוים, עוד יומיים. אני הוספתי בצ'אט את הלינק בעצם להרשמה לקבלת ההטבה, אז אפשר להשאיר פרטים ואז בעצם ניצור אתכם קשר. לי תיקח את זה משם. ומי שיש לה שאלות, אז אני ממש אשמח לענות, ואני אוריד רגע את השיתוף, כדי שאני אוכל לראות אתכם. זהו, אני איתכם. אם יש לכם שאלות, זה הזמן. היית ברורה ומעניינת. יואו, זה ברורה, הייתי, חבל על הזמן. כן, היית ברורה לי, אפשר שאלה? כן, בטח. היי. אני מה אופיר. השם רק? אופיר. אופיר. כן, עד עכשיו הרדמתי את הילדים והקשבתי תוך כדי, אז עכשיו פתחתי מצלמה. מקווה שזה לא ירדים, אני רואה שזה לא ירדים גם אותך, אז אני שמחה. לא, חס וחלילה, היה מאוד מעניין. בהנחה ואין מסמכים מכוננים אחרים שמנית פה מתוך השיחה, מה ייחשב לאיזשהו מסמך שמעיד על כך שהזוג ידועים בציבור, כהוכחה של ידועים בציבור? בעיקרון, קודם כל אפשר לעשות את ההסכם חיים משותפים, וזה בעצם הוכחה. ואם לא, אז אפשר, אתם יכולים לגשת לביטוח לאומי ולעשות איזשהו תהליך שהם מכירים בכם כידועים בציבור, וזה מאוד מקל מבחינה בירוקרטית על שאר הגופים. מחיר למשתכן וכל מיני כאלה. בדיוק, כן. כן. הם מוציאים את המוות, באמת, הם עושים את המוות על הדבר הזה, הם מבקשים תמונות, תראו לי הוכחות של החתונה, ותראו לי שיש לכם כלב משותף, ותראו לי, הם מוציאים את המיץ, אבל אני יכולה להגיד שגם גם המחיר למשתכן, וגם חשבונות בנק, וכולם באמת מכירים בהכרה הזאת של ביטוח לאומי בידועים בציבור, זה מאוד מאוד עוזר. ואגב, בשביל הידועים בציבור, הם הרבה פעמים מבקשים לראות הסכם, שזה בעצם ההסכם חיים משותפים. כן. שזה הכי טוב, זה מכסה מכל הכיוונים. ברגע שיש לך הסכם חיים משותפים, ויש לך הכרה על ידי ביטוח לאומי שאתם ידועים בציבור, זה באמת מכסה את הכל. מעולה, תודה. בכיף. לנו גם יש שאלה. פשוט לא ברור לנו, כאילו, אם אנחנו עושות רק הסכם של הסכם חיים משותפים, כאילו בלי ידועות בציבור, אז איך זה עובד? אם אנחנו מכוסות או לא מכוסות? מאיזה בחינה? מאיזה בחינה מכוסות? כל הבחינות, כאילו אם מכירים בזה באופן מלא, או שבגלל שאנחנו לא רשומות במדינה בשום צורה, אז כאילו לא מכירים בזה. עושים הסכם חיים משותפים, הולכים לבית משפט, מאשרים אותו, ואז בעצם זה כמו פסק דין. ברגע שאת איך ללכת עם זה לבית משפט? זה לא רק על הסכם ממון או משהו כזה? הסכם חיים משותפים לא חייב ללכת איתו, לא חייב לאשר אותו בבית משפט, אבל אני בהכרח ממליצה בחום כן לעשות את זה, כי ברגע שאתה הלכת לבית משפט ואישרת את ההסכם ועמדת בפני שופט והוא שאל אותך האם אתה מבין על מה אתה חותם, הוא עובר איתך על ההסכם ובאמת מוודא שאתם מבינות על מה אתם חותמות, אחר כך מאוד קשה להגיד אחרת. מאוד קשה לבוא ולהגיד מה, אני לא ידעתי על מה חתמתי, אני חשבתי שככה וחשבתי שאחרת, זה ממש כמו פסק דין. בסדר? בית משפט ממש חותם לכם על זה, וזה ממש כמו פסק דין, ואין גוף שלא יכול לא לאשר את זה. שזה המלצה שאת ממליצה על זוג כאילו גאה במקרה הזה, או שגם לצורך העניין אני צריכה לעשות את זה? כל זוג שהם ידועים בציבור, או בנות זוג ובני זוג שהם מאותו מין, חייב לעשות הסכם חיים משותפים. זה אותו דבר בעצם. לא, אבל כולנו נצטרך ללכת לבית משפט להצהיר את זה? כן, עדיף, כן. כן. שוב, זה לא שזה לא תופס, זה תופס, אבל פשוט החוזקה של זה היא הרבה יותר חזקה ברגע שאישרת את זה בבית משפט. אוקיי. אז זה לא קשור אם
בני זוג מאותו מין, או שזה רק ידועים בציבור, אז זה אותו דבר. סבבה. תודה. בכיף. זהו, נשארנו, אנחנו. אז תודה רבה לי ממש על כל הידע הרחב והמשמעותי והרגישות, ואני ממש מקווה שזה יגיע לכמה שיותר אוזניים, כדי שהדברים האלה יוכלו באמת להיות מטופלים וסגורים בשביל כל אחד כמה שיותר בזמן, שלא נמצא את עצמנו בזה. והכי חשוב, עכשיו נגיד את הטפו טפו טפו וחמסה חמסה חמסה, כדי להגן על עצמנו מכל מה שהיה, ורק בריאות, בימים שקטים. רק בריאות, ובאמת שנדע ימים טובים יותר מהתקופה הכל כך קשה הזאת. זהו, שמרו על עצמכם, כל אחד יעשה את החושבים שלו, אבל לפחות מבחינתי, גם מה שאמרתי לך בהתחלה, לפני שכולם נכנסו, גם אם לא היה נכנס אף אחד, או רק בן אדם אחד, מבחינתי אני עושה את השליחות שלי, כדי שכמה שיותר אנשים ידעו, שלא יצטרכו להגיע לסיטואציה שכבר קרה משהו, ואז אומרים איך לא ידעתי שאני צריכה לעשות את זה, ואיך לא ידעתי שאני צריכה לעשות את זה. שתדעו, בסוף כל אחד עושה את השיקולים שלו, אבל שתדעו בפני מה אתם עומדים אם קורה איזשהו אסון מסוים. טוב, תודה תודה רבה. תודה רבה. תודה. תודה על ביי, הארגון הזה.